ערב טוב ושבוע טוב. אנחנו ממשיכים להילחם בעזה. אנחנו מתקדמים בשלבי המלחמה על פי תוכניות סדורות. צה"ל מרחיב בהדרגה את הפעילות הקרקעית שלו ברצועת עזה ואת היקף הכוחות. זה ייקח זמן, אנחנו נדע להתאים את עצמנו להתפתחויות כדי לעמוד במטרות המלחמה. הלחץ הצבאי שמפעיל צה"ל על חמאס נועד גם לטובת השבת החטופים. כולם. חמאס ביצע טבח נפשע וכעת מחזיק במאות חטופים זהו פשע נגד האנושות כולה וכל העולם צריך להצטרף לקריאה להשיב את כל החטופים כולם בצפון הבוקר הפלנו טיל קרקע אוויר שנורה לעבר כלי טיס בלתי מאויש של צה"ל ותקפנו חוליות שניסו לירות לעבר כוחות צה"ל כל מקורות הירי הותקפו על ידי כוחות צה"ל ובנוסף לכך תקפנו מטרות נוספות של ארגון חיזבאללה. אנחנו ממשיכים להישאר בצפון במוכנות גבוהה מאוד ובדריכות לכל תרחיש. ביהודה ושורמון צה"ל ושירות הביטחון הכללי עושים מאמצי הגנה וסיכול גדולים מאוד. מתחילת המלחמה עצרנו יותר מ-600 פעילי חמאס. יש עדיין התרעות לפיגועים, צה"ל ושירות ביטחון כללי מסכלים את רוב ההתראות אני מבקש מהציבור לגלות ערנות בעת הזאת. פיקוד העורף אנחנו מנהלים שגרת חירום בצל המלחמה כאשר המטרה שלנו היא לאפשר כמה שיותר פעילות. גם היום היינו עדים בבאר שבע לפגיעה במבנה. ההתנהלות המופתית של אזרחי מדינת ישראל מצילה חיים. אסור להיכנס לשאננות. צריך להקשיב להנחיות פיקוד העורף. ההנחיות מתעדכנות בכל יום, כך גם במערכת החינוך, בוודאי גם מחר. אנחנו ניתן את הדגשים האלה במהלך כל הלילה ושוב בבוקר, על מנת להיות מדויקים בכלל היישובים. עד כה מסרנו הודעה למשפחותיהם של 311 חיילי צה"ל ול-230 חטופים. למשפחותיהם של 230 חטופים. אני מבקש לפנות למשפחות החטופים שצופות, אין אדם שמסוגל לשער את גודל הכאב שאתם נושאות, את גודל המועקה שמלווה אתכם בכל שנייה ושנייה. לוחמי צה"ל נלחמים עכשיו בשדה הקרב וימשיכו להילחם ויעשו הכל על מנת להשיב את יקיריכם, את יקירנו.